האחרון לערב. את עמוס, מתוך המחזה חשש לאירוע, את נועם גיל, יבצע ליאור גזית. רודי! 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 באתי לספר לך שבדיוק הייתי בפגישה אצל הרבי שלי בישיבה. אמרתי לו, הרב, הכרתי מישהי. הוא אמר לי, נפלא שהכרת מישהי! מי המישהי? אמרתי לו, רותי. והרב אמר שהכרתי אותה, וזהו רב אמר כבר יותר מדי זמן, אתה חי לבד בבית. אמרתי לו שזה פליקס, אבל הוא אמר שכלב מצרי זה לא קופץ. ואז הוא שאל אותי עליי, אז אמרתי לו את האמת. אמרתי לו שיש יפות ממך, אבל אין יפות כמוך. לא משפט שלי, סתם, שמעתי אותו איפשהו. בכל מקרה, אמרתי לו, כבוד הרב, יש בעיה. היא לא יוצאת לי מהראש, אבל... רודי לסבית! לא, כדור הארץ. הרב לא מזדעזע. עכשיו הוא אמר לי שאין דבר כזה לסבית. הוא לא אמר לי, תשמע עמוס, בוא נתחיל מזה שאין איסור ללסביזם לא במקרא, לא בהלכה, לא בתלמוד, אפילו לא בקבלה. והרב שלנו חכם, הוא לא מבין בקבלה, הוא לא פראייר. אז הרחבתי ראש, אמרתי לו, הרב, מה עם רות המואביה? שעליו כבר דיבור מלוכלם הרבה זמן. אז הוא אמר לי, מה פתאום? רות המואביה לא הייתה לסבית. וחוץ מזה שאין היום אוהבים יותר, כמו שאין היום לסביתם יותר. אז תקשיבי, מרוב התרגשות, דבר ראשון שרציתי לעשות כשיצאתי מהרב היה לבוא לפה ולהגיד לך שמה שיש לך, אין לך! את לא לסבית! רגע, תראו אותי רגע, את אוהבת מינקים? מעולה, גם אני. אז תקשיבי מה אמרתי לרב. אמרתי לו, אתה מכיר את זה שאתה הולך לסופרמרקט ואתה קונה את המידי שלך, ואז יום אחד אתה מגיע ואתה רואה פתאום סופרים אחרים של מיקי מאוד חצפת, מיקי מאוד שוקולד, מיקי מצפוצים, מיקי קרטטי, מיקי שהכל ביחד, הקצפת והשוקולד. אז אתה שואל את עצמך, רגע, איפה המיקי ואז אתה מתחיל חטט, אתה רוצה מילקי אחד אחרון, אתה מוציא אותו, אתה רואה שאתה לא בסדר, אם אתה לא תאכל אותו ביום והיומיים הקרובים, הוא מחמיץ. אז תקשיבי, באתי להגיד לך את זה באופן הכי מפורש שיש. רודי!